וואו, היה פשוט מטורף. חוויה שאני לא אשכח. רציתי להקליט שיר ומצאתי את אולפני לירון בגוגל. אין לי ניסיון מוזיקלי ורציתי מקום שיכול לעזור לי לא לעשות פדיחות. כבר בשיחת טלפון הראשונה הרגשתי שאני מדברת עם מבין עניין. האולפן מהמם, מעוצב, מדליק, מכניס לאווירה. לירון הוא סופר מקצועי, סופר נעים, וכל ההקלטה הוא מלווה אותך, הוא מכוון אותך, הוא נתן לי תחושה שאני ככה יכולה לעשות את זה, ובסוף יצאה תוצאה מדהימה. הקול שלי נשמע מעולה, נקי, זה פשוט אני, רק יותר טוב. זהו, המשפחה, החברות, שלחתי לכולם את ההקלטה, כולם מחכים כבר לשיר הבא, אני יודעת איפה אני אקליט. את אולפני לירון הקמתי בשנת 2010 מתוך מטרה לתת חוויה מוזיקלית ייחודית. אנחנו מומחים בהפקות והקלטות שירים וקליפים לכל סוגי האירועים. ואצלנו אתם ממש לא חייבים להיות זמרים מקצועיים. כל אחד יכול להקליט שיר. גם אלו שחושבים שהם לא שרים כזה משהו, בסוף כולם מופתעים מהתוצאה. בעזרת הציוד, התוכנות והידע המקצועי שלנו, גם אנחנו יכולים להפוך אתכם לזמרים וזמרות ביום אחד. אצלנו תוכלו להקליט שיר, לצלם לו קליפ, להקרין באירוע שלכם, תוכלו לעשות שיר קאבר ולעלות ליוטיוב, או אפילו להעניק חוויית הקלטה מקצועית לאלו שאוהבים לשיר. תוכלו גם להקליט ברכות או דרשות לאירוע. כל שירותי ההקלטה והצילום באולפן הקלטות חדש, מודרני, עם הציוד המתקדם ביותר. אז קדימה, פנו אלינו ונתראה בהקלטה הבאה שלכם.